אילוש, ותודה שחזרת לעוד סרטון בערוץ שלי. אני אנה אברמובסקי, מאפרת וקוסמטיקאית, והיום אני אשלח לכם סרטון על מה חדש אצלי. כל זה חדש. אז כן, קודם כל, לפני שאני מתחילה בסרטון, אני אשמח כמובן אם תירשמי לערוץ על ידי לחיצה על כפתור סאבסקרייב ועל הפעמון, כדי שתוכלי לקבל עדכונים על כל הסרטונים החדשים שעולים לערוץ. כל המוצרים החדשים שקיבלתי זה היה בעצם עבור יום האישה והדברים החדשים שיוצאים לחנויות, השקות, עניינים, אז יאללה, בואי נתחיל לעבור על השקיות ואני אספר לך מה קיבלתי. השקית הראשונה, קודם כל בואו נדבר על השקית האורסת. היא של חברת גילטי. גילטי בעצם משנים את קופסאות המשלוח שלהם ללקוחות כל רבעון בהתאם לעונה הקרבה ובא. אז כמובן שאי אפשר היה להתעלם מיום האישה, ולכבוד זה הם שינו את הקופסאות לדמויות קומיקס של נשים, גיבורות על, נשים חזקות ועצמתיות. מה יותר כיף מזה לקבל כזאת מתנה? ומי שבעצם מזמינה גם משלוח גדול יותר, מקבלת יחד עם המשלוח החודש מתנה. מחברת באותו עיצוב וכתוב על זה גילטי. איזה פינוק, איזה כיף. אני כבר הולכת להזמין עוד קופסה. מוצרים נוספים שקיבלנו פה. הרי חלק מיותנו נשים עצמתיות, אנחנו גם רוצות שהשיער שלנו ייראה נפלא במיליון דולר כל הזמן, וככה אנחנו מרגיש עצמתיות. אז קיבלנו את השמפו ואת הקונדישנר של חברת שוורצקוף, גליס הריפר, שבעצם מתאים לכל סוגי השיער, והוא בעצם גם מחזק את סיב השערה, מגן מפני נזגים עתידיים ופותח קשרים כדי שיהיה לנו קל יותר לסרק את השיער. בנוסף, כחלק מהסדרה הזאת קיבלנו גם גליס כוח מופלא, שזה בעצם מסכה לשיער, גם כן מאותה סדרה של שוורצקוף, שבעצם מעניק עוד לחות והזנה לשיער ומשקם אותו. במקום שנלך ונצטרך לגזור אותו, פשוט המסכה הזאת תעזור לנו לשמור על השיער לאורך זמן ולצמצם בכמות הפעמים שנצטרך להסתפר בגלל קצוות מפוצלים וכאלה. פינוק, אני הולכת לנסות כבר היום. קיבלנו את הסבון מברשות של סיגמה המושלם, עוד לא ניסיתי, אבל אני מבטיחה לכם, דרך אגב, פתח לכם סרטון על איך מנקים מברשות, אז עכשיו עם הסבון הזה אני אוכל לעשות לכם סרטון. הידעתם שהמיקה השיקו מבשם בית בריח של המוצרי שיער שלהם? זה גאוני, לא? תקשיבו. מושלם. אני יכולה על הריחות של המיקה במוצרי שיער שלהם, זה מאוד עדין, מאוד מתקתק כזה, מאוד פרשי. אז עכשיו הם יצאו ב-Signature Room Fragrance. בעצם הניחוח המהמם של המיטה, עכשיו גם לבית. מושלם, איזה כיף. ואנחנו כנשים שעובדות כל הזמן עם הידיים, אז יש פה בעצם את המוצרים של קלירנס, מוצרים מקצועיים לטיפוח, והמוצרים הספציפיים האלה זה לטיפוח הידיים. קרם ידיים מושלם וגאוני ונעים, ובאמת ככה לא משאיר תחושה של שומניות, אבל מצד שני מזין מאוד את האור. וקרם מיוחד לקוטיקולה, שזה בעצם האור מסביב לציפורן, וככה ממליצים לשים את זה בערב, לעשות את זה טיפה וללכת לישון, בבוקר את קמה בעצם עם קוטיקולה, עם אור לא יבש, אלא אור רך ונעים ומוזן, שזה הכי כיף שידיים שלנו יראו מטופחות ונעימות. והמוצר האחרון, שהוא כבר גם על השפתיים שלי, זה בעצם האודם של רבלון קולר סטי, שאני חולה על האודמים האלה, הם עמידים ברמות קשות וכן, פשוט כיף איתם. אז כל זה באתר של גילטי לכבוד חודש. החבילה הבאה שהגיעה אליי היא מחברת ספרינג. אז כן, הם יצאו גם כן במארז מיוחד לנשים לכבוד יום האישה. בואו נראה מה יש. אז בעצם ספרינג משיקים לכבוד יום האישה את סדרת לאב אפל, ניחוח עוצמתי ונשי שלא ניתן לעמוד בפניו. מעניין. הכל בניחוחות בטח נפלאים, האריזה מושלמת, הכל נופל. תסתכלו, איזה כיף. תודה לספרינג. אז המארז מכיל שלושה דברים. אחד, זה את ה... זה בושם, או זה פרפיום. בריח תפוח אדום פריחת הדרים, שטבע הבסיס שלו זה פצ'ולי ונילה. אני לא אפתח את זה כי זה פשוט מהמם ולא בא לי להרוס את האריזה.
יש פה את הקרם ידיים באותו ניחוח, חלב אפל, בואו נריח אותו. קרם ידיים זה תמיד שימושי. כבר אמרנו, אנחנו עובדות קשה עם הידיים. כולל לפתוח את האריזות. וואי, תקשיבו, זה מושלם. איזה ריח הורס. זה כמה שאני כבר שמה קרם. אוי, מושלם, הוא ניחוח עדין, כיפי, אוי. אוי, אני הולכת להיות מפסמת בזמן הקרוב. ותחליף גוף, איזה כיף! תודה לספרינג, האריזה מושלמת כרגיל, זה פלסטיק, אבל עם פסים נורא עדינים, איתורים כאלה, וכל הזה זה פה כסוף כזה ומבריק, עם טיפה נגיעות אדומות הכי נשי והכי יפה שיכול להיות. את המארז של ספרינג ניתן להשיג באתר My Spring. אז כן, זה המארז, וניתן להשיג אותו שם באתר. המארז הבא שהגיע. יש! אתם יודעות שאני חולה על אוקסיטן, נכון? תראו את התיק איפור המושלם הזה. לא בא לכם עכשיו איזה חופשה כאילו? חופשי זה חופשה בחוף היום. אז כן, זה המארז המושלם. ואני אספר לכם מה יש בזה. אוקסיטן מצדיע לנשים ברחבי העולם ומשיקה את קולקציית קרמי ידיים באריזות מאוירות, פרי שיתוף פעולה עם אמנית הצרפתייה שרלוט גסטוט. בואו נראה. אז הידיים שלי הולכות להיות מאוד מטופחות בזמן הקרוב. יאה, איזה כיף. תקשיבו, זה ארבעה מארזים של קרם ידיים של אוקסיטן, שאני חולה על הפורמולות שלהם, ופשוט כל אריזה יותר יפה מהשנייה. אז המארז הזה, איך ניתן להשיג אותו, את שואלת? אז ככה, את הולכת לאוקסיטן, עושה קנייה של 100 שקלים ומעלה, ומקבלת את זה במתנה. עכשיו המבצע תקף בין השלישי לשמיני למרץ בלבד. אז יאללה, רוצי לחנות ותקני, או שפשוט תזמיני באתר, שגם זה פשוט ונוח. אז כן, אם את רוצה להתחדש בכזה מארז, פשוט לכם תעשי את זה באתר שלהם. הדבר האחרון שחדש אצלי, זה דווקא מקיקו, אבל אין לי סוכית כי הייתי מפגרת וזרקתי אותו. חברות ממש טובות שלי היו בברצלונה והביאו לי מקיקו פיוטים. אז כן, קיבלתי שתי צלליות, אני אשלח לכם אותם. אחת בגוון 0-2. לא רואים? רואים? וואו, שימרית היא יפה, נראה לי שאנחנו נחגוג עליה, נעשה באחד הסרטונים איזה לוק. השנייה בגוון 0-7, קוראים לזה סמארט איי שלו, מעניין למה זה סמארט, אנחנו נקרא ונבדל. גוון חום, עדין, יפה, אני מתה לצבעים האלה. תודה, אפי ונעמה, שאתן יודעות מה אני אוהבת. הדבר הנוסף והגיוני, כי אני עשיתי כבר את שני המוצרים הבאים. אחד זה קיקו PH Lip Enhancer Base and Glossy Balm. תקשיבו, זה שפתון לשפתיים, שהם שמים אותו כבסיס לפני אודם, או בנפרד. הוא פשוט נותן טיפה גלוס, אני לא יודעת אם אתם יכולות לראות. וגיליתי שפשוט גאוני לשים אותו דווקא לפני אודמים עמידים, שמים אותו איזה חצי שעה לפני, תוך כדי שאת שותה את הקפה, מתארגנת וכאלה. זה פשוט נותן לחות אדירה לשפתיים, וכשאת שמה אחרי זה את האודם העמיד, א' הוא מחזיק מעמד טוב יותר, כמובן שנטופחת וסופחת השומניות שלו, אבל השפתיים הרבה יותר רוויות בלחות, והאודם מחזיק מעמד הרבה יותר טוב ופחות מתקלף ומייבש את השפתיים במהלך הערב או יום, whatever, מתי ששמת את האודם. אז כן, מוצר גאוני. ומוצר אחרון זה המוצר Super Color Eyeliner. תקשיבו, יש אותו עליי כבר, מאז שקיבלתי אותו אני כבר שבוע לא מורידה אותו. הוא בצבע חום, קוראים לזה, זה בגוון 103, חום כהה. הוא אייליינר נוזלי. עכשיו זה לא מברשת בסוף, סוג של מברשת, לא יודעת איך להגדיר את זה, סוג של מברשת. תקשיבו, זה גאוני. הפורמולה חומה, אטומה, אתם עושות פעם אחת וזה מצייר תוך שניות. הכי קל בעולם לצייר עם זה אייליינר, באמת, כאילו, מכל הדברים שהיו לי, זה הכי קל והכי כיף. פשוט שמה, מציירת, נגמר, יש אייליינר, פשוט לא יודעת, משהו גאוני. והוא מאוד עמיד ולא מתקלף במהלך היום, ובסוף היום כשאת מנסה להוריד אותו, הוא בפורמולה נורא משונה, כמו לטקס, שבעצם כשאת מסירה הוא לא מתפורר, הוא לא נמרח, הוא פשוט מתקלף מהעין, פשוט גאוני. באמת, שלמות, אם את מגיעה לקיקו, תרכשי לך אחד כזה. זהו, אז אני מקווה שנהנית מהסרטון הזה של התחדשויות ודברים חדשים לכבוד יום האישה, וספרי לי מה את הלכת וקנית לכבוד יום האישה. סתם, מעניין אותי לדעת.
אז יאללה, חודש אישה שמח. ביי.